נס רפואי בברזיל, עין הביונית שתאפשר לעיוורים לראות, ואיך אסטרונאוטים הולכים לשירותים בחלל. חדשות טובות, מתחילים. שימו לב לעין הביונית שעשויה להפוך את עולמם של כ-300 מיליון עיוורים ברחבי העולם. מאמר שפורסם בכתב העת היוקרתי Nature מספר על ניסויים חדשים של עין ביונית שפותחה על ידי צוות מהנדסי רובוטיקה. העין הביונית, נספר, פותחה בהשראת רשתית אנושית, רק שאצלה הרשתית עשויה מחוטים המחקים את קולטני הצילום שאנחנו מכירים מעיניים בריאות. התותב אומנם לא יכול לעזור לעיוורים מלידה, אבל יציע תקווה למאות מיליונים ברחבי העולם שאיבדו את הראייה שלהם. על פי לוח הזמנים של המפתחים, כבר בעוד 5 שנים יוכלו עיוורים לשים את ידם על הפיתוח, ואם אלו לא חדשות טובות, אז מה כן? ועכשיו לקורונה שעדיין כאן, אז חדשות טובות גם בגזרה הזאת, והפעם מברזיל. תינוק בן 5 חודשים בשם דום, שהושפז תחת תרדמת בעקבות הידבקות בנגיף הקורונה, התעורר מהקומה אחרי יותר מחודש. בברזיל מכנים את המקרה נס של ממש, וכעת מקווים שאחרי שיתושש את חגיגות חצי השנה שמתקיימות עוד 2 שבועות בדיוק, יעשה דום הקטן כבר בביתו שבסאו פאולו, ואנחנו מאחלים מכאן רק בריאות. ממש לפני יומיים שיגרה ארצות הברית לחלל במאורע היסטורי 2 אסטרונאוטים בחללית פרטית. החיים ידעתם שהאסטרונאוטים האלה לא רק נהנים מחוויית טיסה שלו מהעולם הזה, אלא גם משירותים חדשים ומסתוריים. כן, אז לגבי העניין המסריח הזה, הקרו דרגון של ספייסקס היא החללית האמריקאית החדשה הראשונה מזה 40 שנה. בחלליות קודמות נאלצו האסטרונאוטים להשתין לתוך שפורפרות ולעשות מספר 2 אל תוך שקים מיוחדים, אליהם הוסיפו חומרים למניעת ריח. דרך אגב, היציאות נשמרו בתא מיוחד בחללית והוחזרו לכדור הארץ עם הצוות לבדיקה מאוחרת. עכשיו, מה הקטע? נאסא וספייסקס מסרבים משום מה לחשוף את השירותים החדשים והמסתוריים שהותקנו בחללית הדנדשה שלהם. מה שהם כן חושפים זה שמדובר בפיתוח שלא רק ייתן ביצועים טובים יותר של ספיגה וקיבולת הפסולת, אלא גם ישמש כאסלה נוחה יותר. אהה! יש להם אסלה! ואלו כבר חדשות טובות לאסטרונאוטים. ואם כבר אנחנו בענייני החדשות הטובות של נאסא וספייסקס, אז לא רק 2 אסטרונאוטים שוגרו לחלל בשבת, אלא שארצות הברית עשתה היסטוריה נוספת ושיגרה לחלל גם דינוזאור. כן, מה ששמעתם על הסיפון, הופיע גם בובה דינוזאור, ששוגרה גם היא לחלל, וירחה לשניים חברה בדרך למסע המיוחד. ואם גם אתם רוצים להרגיש קצת בחלל, הבובה הזו נמכרת ב-$25. אתם יודעים איך זה אמריקאי ומרצ'נדייז. עד כאן המבזק שלנו, ועד הפעם הבאה, שיהיו לכם רק חדשות טובות.